אז אני שמח ונרגש לפתוח את הפאנל הראשון של הכנס אחרי הערב החגיגי והמרגש שהיה לנו אתמול. וכמו רבים מהדוברים, האנשים שנמצאים פה, גם אני הייתי סטודנט של מני בקורס פרספקטיבה של המשפט, וגם זכיתי להיות אחר כך עוזר הוראה של מני, ובשתי הפוזיציות האלה למדתי מה המשמעות של להיות אקדמאי, גם שהוא מעורב בחיים הציבוריים, מה שקרוי בצרפת אנגז'ה, וגם לחשוב מחשבות גדולות ומשנות פרדיגמה במובן של קון, וגם את קון למדתי, אני חושב, בפעם הראשונה אצל מני בקורס פרספקטיבות. כי כל מי שמכיר את מני יודע שמני אף פעם לא מסתפק בלחשוב מחשבות קטנות, אף פעם לא מסתפק להיות בתוך פרדיגמה קיימת, אלא תמיד שואף לפרוץ את המסגרות המחשבה שרובנו משוקעים בהם, ואפשר לראות את טביעת האצבע הזאת, אפשר לראות את שבירת הפרדיגמה הזאת בכל תחום ותחום שמני חקר. הרצון הזה לפרוץ ולסלול דרכים חדשות הביאו אותו לכתוב את ירידת הפורמלים ועליית הערכים, שנחשב אולי למאמר הכי מפורסם בעולם המשפט. אחר כך לכתוב ספרים חשובים על משפט ותרבות שפרצו את הגבולות של האקדמיה והגיעו גם לציבור הרחב, וספרים שהם גם ספרים פופולריים. ובעשור האחרון השאיפה של מני גם להפוך את העולם למקום טוב יותר וגם לשנות את פרדיגמות המחשבה שאנחנו מורגלים בהם הביאו אותו לחקור ולכתוב על הליברליזם, ולחשוב מחדש את הליברליזם ולהגיע לפרדיגמה של ליברליזם של השגשוג, שבו אנחנו נעסוק במושב הנוכחי. והליברליזם של השגשוג הוא קורא תיגר מצד אחד על תפיסות צרות או דקות של ליברליזם, שהליברליזם נקודה של מני שהוצגה אתמול. הוחמתי. ומצד שני הוא כמובן מאתגר גם את העמדות שמתייאשות מהליברליזם שאותם ייצגו את מרותי, ניסים ומיכאיל. כי הליברליזם של הסגשוג מהווה סעבה של ליברליזם, כזה שיש בו עולמות משמעות ותוכן עמוקים, והוא מנסה לתת פייט לשתי עולמות המשמעות שמני זיהה כמובילים וגם כמסוכנים, דהיינו הדת והלאומיות, ואת המשמעות של הליברליזם של הסגשוג. מני שואב מהאומנות, מהשירה, מהספרות, מהמוזיקה, שלדעתו יכולות להוות תחליף הולם לעולמות התוכן, כפי שנאמר של הדת וה... אבל כמו כל מחשבה גדולה ופורצת דרך, כמו כל פרדיגמה חדשה, גם הליברליזם של הסגשוג מעורר ביקורות והתנגדות, וכמו שמני אמר לנו אתמול, בצדק, באקדמיה הרעיונות מתפתחים ומשתפרים באמצעות דיאלוג עם הביקורת, ולכן המארגנים של הכנס, שזה שי, רועי, שי ותומר, שזה הזמן לשוב ולהודות להם על הכנס הזה. אספו לנו מסביב לשולחן שתי נשים ושלושה אנשים שהם לא רק אקדמאיות ואקדמאים מהשורה הראשונה, אלא גם כאלה שהאומנות היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלהם, וחלק מהם אפילו חוטאים בכתיבה של פרוזה ושירה, כמו שאנחנו נראה מיד, והם יסייעו לנו מי קטן עד המסייע ומי לדברי ביקורת להבין יותר טוב את הליברליזם של השגשוג מבית מדרשו של מני שרון. אז ראשונת הדוברות יהיה פרופסור ליאורה בילסקי. ליאורה היא חברת סגל, אין כן אותי בכך, ליאורה חברת סגל פה בפקולטה למשפטים, עומדת בראש מרכז מינרווה לזכויות אדם. כמו מני, גם ליאורה סיימה את לימודי הדוקטורט בייל, כמה משעמם. ומאז ששבה היא אחת האקדמאיות החשובות והפורות באקדמיה הישראלית, שכותבת את התחומים שנעים בין פרוצדורה לפילוסופיה פוליטית. ליאורה, בבקשה.